לימפדמה. לימפדמה זה בעיה של ניקוז לימפטי. כתוצאה מבעיה של ניקוז לימפטי, בעצם לאט לאט הרגל נהיית, או יד, או זרוע, או לפעמים אפילו שק האשכים, בעצם נהיה בצקתי וגודל וגודל, ואז זיהומים חוזרים, כי דרך דרכי לימפה, הלוקוציטים, תאים הלבנים, מערכת החיסון עוברת. וגם עובר בעצם הניקוז, של בעצם זה, כל הפסולת שלנו יוצאת גם דרך הלימפה. וברגע שיש בעיה לימפטית, הרגל לאט לאט גודלת וגודלת וגודלת, ועד היום לא היה פתרון כירורגי לדבר הזה, והם מסכנים, היו כל פעם סובלים מזיהומים, לא יכלו לשים בגדים, נעליים. היום יש טכניקה שאנחנו קוראים לה LVA, Lymph Node Anastomosis, בעצם זה מעקף, ה-LVA זה בעצם מעקף לימפה, שבעצם אנחנו מחפשים צינורות של הלימפה, הקטנים, דרך אינפרארד, דרך מצלמה מיוחדת, עושים חתך קטן קטן של 3 סנטימטר, עושים כמה כאלה ברגל, ומחפשים את הצינוריות לימפה שהן בקוטר של 0.8 מילימטר, קוראים לטכניקה הסופר מיקרו-כירורגיה, ובעצם משיקים, עושים השקה, מחברים בין הוורידון הקטנטן ללימפה הקטנה, עושים כמה חיבורים, וזה מה שאותם מטופלים בעצם אחרי שנה, שנתיים, בעצם רואים ירידה בהיקף של הרגליים, של הגפיים, ובעצם מוריד גם הישנויות של זיהומים.